רופא אנונימי, תושב קריית ארבע, יצא בבוקר מביתו, לבש את מדי הסרן שלו, נסע למערת המכפלה, וירד צרורות ארוכים אל תוך המון המתפללים המוסלמי במערה. 29 מתפללים נהרגו, עוד 125 נפצעו. שמעת, אל תגיבי! שמעת, רופי מפה, שמעת? גאווה. די, כברת עם המצלמה שלך. אתה כמו ציחת שתי העיניים שלך, חתיכת זבל. אסור לנו לגעת באזרחים יהודים. כלפי היהודים אין לך מה לעשות. זה החוק? כן. בואי אני אראה לך מה החוק. על מי אני באמת מגנה פה? תעיפי את המצלמה! תעיפי את זה! פה מינון? רק יהודי.